אתיופיה אור העולם, הצהרה הדרכתית ומילת ההחלטה ומשפט האחרונה והסופית. 21 ביוני 2017 בלוח השנה האתיופי, או 28 ביוני 2025 בלוח השנה הגרגוריאני, מתורגם מאמהרית. בשם האב, הבן ורוח הקודש, אל אחד, אמן. בורנו רב החסד, שהבאת הכל ידי קיום, בורא כל הבריאה, שאף יצור אינו יכול לתפוס. אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, יהי שמך מכובד ומעולל. יהי רצון שהשבח יזרום אליך כזרם בלתי פוסק, וימלא את הארץ ואת השמיים. אלוהינו, השילוש הקדוש, אתה ביטאת, לימדת ובנית ללא הרף את אהבתך לבן האנוש שיצרת. פעלת להביא אותנו, ילדיך אשר בטחו בך, לשמחה נצחית ולתהילה שאיש לא הגיע אליה. מנצח נצחים היה מכובד ומעולל. יהי רצון שהשבח יזרום אליך כזרם מים בלתי פוסק, וימלא את הארץ ואת השמיים. ישוע רב החסד שלנו, מושיע העולם, אדוננו, מושיענו, גואלנו, אבינו, אלוהינו, יהי שמך מעולל ומבורך, כי שחררת אותנו מעבדות החטא וממוות נצחי. יהי רצון שהשבח יזרום אליך ברציפות כזרם בלתי פוסק מנצח נצחים. עמנו, קודש הקודשים, מלכה בשמיים ומלכה על הארץ, אם בתולה, יהי שמך מכובד ומעולל. עמנו, מליצתנו, עוזרתנו, ברכתנו, יהי שמך מכובד ומעולל. מנצח נצחים, מלאכים קדושים, משרתי התהילה, הרצון והציווי של אלוהינו, אלוהי אברהם, אתם המכובדים, עוזרינו ומליצינו, כבוד ושבח ראויים לכם. הלל לכם, קדושים מעונים, אבותינו ואמותינו, אתם המכובדים לפני אלוהים באמונתכם ובעמידתכם האיתנה, אתם בעלי בריתות רבות, אתם הניגשים לנוכחות אלוהים באמצעות תפילתכם ואהבתכם להביא לנו רחמים וברכות. אבותינו ואמותינו, יהיו שמותיכם מכובדים ומעוללים. אמן, עמי, משפחות אתיופיה אור העולם, אנשים ענבים, אדיבים ועדינים, מה שלומכם? שלומנו טוב, אדוננו האוהב ישוע ואימנו הקדושה, הבתולה מרים, יהיו שמותיהם מעוללים. המצב הנוכחי, יותר ממה שאנו מספרים לכם, מלמד אתכם במעשיו ממש, כפי שאתם עצמכם יכולים להעיד. שבנו היום במהירות להציג את הלימוד ולחשוף את מה שבא בנוגע להחלטת אלוהים. זאת מכיוון שהנסיבות מאלצות אותנו. ההצהרה של היום מתמקדת בלימוד. אילו דור זה היה חוזר מדרכו העבודה, מתחרט ומתפייס עם אלוהים למרות רוע הזמנים ויצאתנותו, הוא יכול היה לגאול את הזמן בטוב ולקבל ברכות, רחמים ושלום מהאדון. אך זה לא יכול היה לקרות. זה לא מפני שאמרנו כך. אתם הרואים ומעידים, אתם אשר דבקתם באמת, כיבדתם את התואחדו האורתודוקסית, ונמנים עם אנשי אלוהים, אתם המשפחות האדיבות, העדינות, הענבת של אתיופיה אור העולם, עמי. היום, בלימודנו, נבחן בקצרה נושאים שונים. אנו מאמינים שתתפסו מהם כמה אמיתות. בסיום לימודנו, נספר לכם על החלטה. ההחלטה היא החלטת אלוהי אברהם שבא כאשר לימוד זה הוכן. נגלה לכם אותה כדי שתשמעו. ראשית, כאשר אנו נכנסים ללימודנו, טוב שנשקול מחדש את האתיופיות, המילה האהובה על אלוהים, שהעולם והדור האבוד שלנו לא הצליחו להבין או לקבל. כולכם זוכרים שאלינו שוב ושוב את האתיופיות בלימודנו. הסיבה שאלוהים כיבד, אהב, ביסס ובחר באתיופיה סופרה לכם במידת מה בכל הצהרותינו ולימודינו הקודמים. בעיקר, הסוד מדוע אבותינו הקדמונים, שגאלו את זמנם בתוך האתיופיות, היו אהובים עמוקות על אלוהים, נבע מאהבתם החנה ושומרת האמת לאלוהיהם, האהבה לאלוהי אברהם, ועמידתם האיתנה באמונה. הסיבה שזה הפך לסיוט בלתי נתפס עבור העולם כולו כיום, היא משום שזהו דור שלא חפץ להאמין באלוהים, ברצונו ובמצוותיו ולחיות בהתאם. אלוהים לא ראה את אמונת התואחדו, האתיופיות והדגל הירוק,
הצהוב והאדום, שאותו עשה לסימן בריתו, בנפרד, וגם לא הפריד ביניהם. הוא עשה אותם לאוצרות סודיים, אחד מזין את השני. הוא ראה אותם כאחד ומאוחד. באשר לברית, לדגל ולאהבת הארץ כעם, כדי שתהיה גדולה ומכובדת על פני האדמה, הוא נתן את האתיופיות, השם שאהב, יחד עם אמונת איתו אחדו ומסתריה, לאתיופיה באהבתו, לאלה שחפצו להאמין בה, לאהוב אותה, להיות נאהבים על ידה, להיות מכובדים על ידה, לתפוס חיי נצח, ולתפוס את תהילת הבנות המכובדת. הוא לא אמר, על יקבל דור אחר ברכה, או יראה אותה, או ימצא אותה. במקום זאת, הוא נתן את 81 ספרי התנ"ך, שתפסו את רצונו, ציבבו מחשבתו ללא שינוי, מחיקה, תיקון או צמצום של דברו, באמצעות משרתיו, והפריח אותם בכל דור עבור עמו. הוא נתן את ההזדמנות להיוושע לא על ידי הבנת התנ"ך באמצעות ידע וחכמה בשר ודם, אלא על ידי קבלתו באמת, באמונה, ברוח ובכסילות העטפה. הוא לא אמר עבור זה או עבור ההוא, אלא עבור כל צאצאי אדם. אכן, הוא שלח את המשרתים שאהב למסור זאת. הוא שלח את משרתיו הנאמנים והאהובים למסור כראוי את דברו לעם, לצאצאי אדם. הוא גילה שוב ושוב ובהדגשה שהדרך להבין את מסתורין דברו ורצונו היא אמונה לבדה, ושזוהי רוח הקודש של אלוהים שמגלה מסתורין ואת המשמעות וההתגשמות של דברו בכל דור. אבותינו רדפו בלב שלם אחר אמת ועצה זו. הקשיבו היטב, אבותינו רדפו אחריה בלב שלם. הם הגיעו לאמת ולמסתוריה דרך מסע של אמונה. אבותינו, שביקשו בכנות את אלוהים, אפילו בגילו הקטן ביותר של אמת שהגיעו אליו, הלכו באורו, בכך שביקשו אותו, במאמציהם ובעמידתם האיתנה באמונתם, הם הדהימו והפליאו את אלוהים. אלוהים נדהם, הופתע, והיה מרוצה מהם מכיוון שהם הקדישו את כל חייהם וזמנם כקורבן בחיפוש אחריו. בדרך זו, אלוהים אהב אותם בלב שלם, בחר בהם, כיבד אותם, ושכן בקרבם באהבה. מכיוון שאבותינו הלכו בדרך האמונה של חנוך ועשו את הליכתם עם אלוהים, שימו לב, עמי, אם אדם עושה את הליכתו עם אלוהים, הוא לא מפסיד דבר. לא משנה כמה ניסיונות הוא יתמודד, לא משנה כמה פעמים הוא ייפול ויקום, לא משנה כמה הוא יפסיד או יהפוך לעני, לא משנה כמה אויבים אנושיים יש לו, לא משנה אם צבא שטן ילחם נגדו, אם יקשרו אותו, יהרגו אותו, יתחנו אותו, או ישרפו אותו, בכל אלה, אדם המחפש את אלוהים ואת רצונו, ומצמיד את הליכתו לרצון אלוהים. יצא בסופו של דבר מנצח. לכן, כך חיפשו אבותינו את אלוהים. מכיוון שהם הלכו עם אלוהים כמו חנוך, הוא החליט ונתן שם של ארץ שתורגם כזהב צהוב, השם העליון על כל השמות, אתיופיות או אתיופיה, יחד עם מסתריה, שאמונת איתו אחדות תצמח ותיוולד ברחם האתיופיות, ושהדגל הירוק, הצהוב והאדום, או הקשת בענן, יהיה סימן הברית של עם זה. זה קרה מכיוון שהם חיפשו ואהבו את אלוהים בלב שלם. מה אומר בראשית פרקה, פסוקים 21 עד 27 על חנוך? חנוך חי 165 שנים והוליד את מתושלח, וחנוך הלך, שימו לב, הוא הלך עם אלוהים. לאחר שהוליד את מתושלח, הוא חי 200 שנים. הוא הוליד בנים ובנות. וכל ימי חנוך היו 365 שנים. וחנוך הלך עם אלוהים, ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. הוא הלך מבלי לראות מוות. הנה, אפשר לרצות את אלוהים על ידי אמונה. באמונה ובאמונה לבדה. האם זה אפשרי על ידי ידע? על ידי למדנות, על ידי חכמה, על ידי הליכה לכאן, על ידי יציאה משם, על ידי רידה לכאן, מכללה, אוניברסיטה לא. כל זה לא מוביל לאלוהים. רק האמונה מובילה אליו. כיצד אמונה, שנולדה ברחם האתיופיות, צומחת מבלי להיות מופעלת במשך אלפי שנים, אושרה על ידי הליכת אבותינו, ואלוהים אישר אותה, קיבל אותה וכיבד אותה. ילדי האמונה שלהם, שירדו מהם, חיו אותה וראינו את התוצאות.
גם אנחנו, היום, ילדיהם, פירותיהם. שימו לב, מההתחלה, אלוהים הציג את עצמו לאנושות על ידי קבלת מצוות יסוד, על ידי אמונה באלוהותו, אהבתו, ציות לו, ועל ידי כך שאמונתנו תצמח ותתחזק באהבה, אנו מכירים אותו באופן אינטימי יותר, והוא, על פי חוזק אמונתנו ועומק אהבתנו, מגלה אמת נסתרת, נוטע את זהותו ואת גדולת אלוהותו בליבנו, והופך אותנו לילדים מושלמים ואהובים. הוא הראה לנו זאת באופן מעשי, הן דרך אבותינו והן דרך אלה שהיו קרובים ורחוקים. הוא עושה זאת, אך כיום, כפי שאנו שומעים ורואים, אי אפשר להכיר את אלוהים או להתקרב אליו באמצעות ריבוי ידע, ריבוי מחקר, ריבוי דפדוף בספרים רבים, או כמות אינסופית של ניתוח מדעי ומחקר. הביטו בזמנים, בהיקף העצום של הידע, בהיקף העצום של הספרים, בהיקף העצום של החוש החומרי, בהתקדמות הטכנולוגיה וחילופי המידע, ובהישג ידם. הוסיפו את אלה שאומרים, יש לנו דת ואנחנו מנהיגיה, אנחנו מנהיגי הדת ההיא, הביטו בהם, כולם נמצאים בתוך מכל אחד ומוצאים מנוחה. כי, ביסודו של דבר, הדרך שבה השטן הטעה אותם וגרם להם לנטוש שאנו רואים דורות המכסים את הארץ, המסתמכים על ריבוי ידע, השואפים להכיר את אלוהים דרך חכמה ומחקר, ומאמינים שידע ומחקר מובילים לאלוהים ומאפשרים להם להפוך לבעלי אמונה. ידע, חכמה, מחקר ופילוסופיה הם הדרכים שבהן הם הולכים. כשם שסידרו את הארץ לחיים נוחים דרך חדשות אלו, וכשם שרצו באומרם שיהפכו את הארץ לנוחה למגורים, כך הם גם יצרו בו זמנית את חורבנם, והפכו את כל המרחק שעברו, מתוך אמונה שיוכלו להגיע לאלוהים דרך הידע והמחקר שלהם, וראינו אותם חוקרים מעבר לארץ אל השמיים. הביטו בריבוי הלוויינים, הביטו בנשק שאנשים הורגים זה את זה בו היום, בהישג ידו, באכזריותו, בעומקו. אתם שומעים מה הם עושים ברחבי העולם. העולם הפך היום לכפר. הארץ הפכה צפופה לא רק בטכנולוגיית מידע, אלא בריבוי מחקר ומדיה. מכיוון שדרכם היא דרך של גאווה ושלילה של השטן, הם לא הביאו כל תוצאה והגיעו היום לסף חורבן והשמדה הדדית. זה מה שקורה כאשר מזלזלים ומבזים את אלוהים, מסרבים להקשיב לעצתו, מסרבים לקבל את תוכחתו, ומסרבים להתחרט, רומסים את החוק והדרך שאלוהים קבע, כי אין מה להרוויח. היום אזניכם שומעות ועיניכם רואות את מה שהעולם הגיע אליו. ידע וחכמה אינם מובילים לאלוהים. הם בוודאי מובילים לשטן, לנחש הקדמון, לדרקבון, לנביא השקר. הם מאפשרים לאדם לרשת חושך וגיהינום. אבותינו, בכך שהאמינו בבוראם, בכך שיראו אותו, בכך שצייתו לו, בכך שמילאו את רצונו, בכך ששאפו במרץ לזכות באהבתו, כפי שציווה עליהם, וכפי שהניח את חוק המצפון בליבם, ואף מעבר לכך, כפי שגילה את עצמו להם בדרכים שונות באמצעות חלומות וחזיונות. הם ביסו את עצמם על הסימן הקטן שנתן להם, וחיפשו אותו עד מאוד. הוא אפשר להם, ועל פי הציוות אמונתם, הוא הציג את עצמו להם, חיזק אותם והפך אותם לאנשי אמונה מושלמים, ואפשר להם לעבור אליו בתהילה. היסטוריה עתיקה זו ברורה לנו. אך הדור הנוכחי, שלא הבין או רצה להבין את אמתם ואת עבודתם ברוח, ואשר כמידע השטן, נכשל בקבלת זאת והגיע היום לסף חורבן. אלוהים נתן את האתיופיות ואת מסתריה לכל דור שחפץ בה כדי שנוכל להתקרב אליו. הוא לא חסם או אסר זאת. לכל אחד מצאצאי אדם שמבין זאת ושואל, מהי אתיופיות? מהו חוק המצפון? מהו חוק התורה? מהי הבשורה? מהו מסתורין תשלום אדוננו, מושיענו, ישוע המשיח, ישוע רב החסד? למה זה קשור? מדוע התאחדו נראית בייחוד? מהו מסתוריה? מהי דלת הכניסה שלה לכל החושבים, המחליטים, החפצים, ואשר לבם חפץ להבין את האמת, אלוהים פתח אותה. הוא לא כיסה או הסתיר אותה.
האם לא מסרנו את כל זה, מה שאתם שומעים היום, מהודעה אחת להודעה 10, הצהרות ולימודים אין ספור, ללא לאות לכם במשך 19 שנים, כדי להטמיע בכם את אמת אלוהים? האם לא עשינו זאת כדי לגלות את רצונו? האם לא עשינו זאת כדי למסור את האמת שהייתה מההתחלה לכם? האם אלוהים לא בא להשמיד את כל הדורות שהשטן כיסה במשך עידנים, שהורחקו ממצפונכם, שהוסרו, שנשטפו, שנעזבו, ושהוטעו מרצון אלוהים ומטרתו, מבלי לומר פשוט מדוע סטיתם מדרכי? מדוע הוא בא והביא עצה, לימוד, תוכחה ומשפט מראש? כדי שהאנושות תשוב מדרכה האבודה, כדי שתבין מה היה רצון אלוהים, כדי שתראה באיזו דרך הלכו אבותיה, ומי הם האבות האמיתיים? אבות קיימים בכל רחבי העולם, וישנם אבות באמונות כופרות שונות, ישנים, כבדים וכמלים. ישנם מלומדים ונכבדים קתולים הטוענים שיש להם ידע ויובילו את העולם כולו בידיעותיהם. ישנם נכבדים פרוטסטנטים. אם תתבוננו באמונת איתו החדוש שלנו, אלה שסטו מהאמת ומעבודת אלוהים ברוח, המאותרים בחכמה, האומרים אני מלומד, אני חכם, הלכו רחוק יותר ויותר דרך מחקר ואמצעים דומים, החלישו, צמצמו, ודלדלו את אמונתם הראשונית, נטו לעבר ידע וחכמה, ונחרטו מאלוהים. השטן, שעשה זאת בשם החכמה, בשם הידע, בשם הלמדנות, בשם ההוראה, סילק אותם מהדרך והשליך אותם לשדה. כל אלה מלאים, הם קיימים. אך זה לא היה רצון אלוהים. לכן, כדי שנדע מה אינו רצונו, ונבין מהו רצונו, כדי שנשוב לדרך האהובה שהיינו בה, ונתקן את עצמנו דרך חרטה, הוא הקים אותנו, החלשים והחסרי הערך מהשדה, לדבר, לגלות את מסתריו לעם, ולהעיד לכל מי שחפץ בכך. השלמנו 19 שנים. רצון אלוהים הוא תמיד לגלות אמת נסתרת, לשתול את זהותו ואת גדולת אלוהותו בליבנו, ולהפוך אותנו לילדים מושלמים ואהובים. הוא עושה זאת ועשה זאת. זה לא, כפי שאנו שומעים ורואים היום, באמצעות ריבוי ידע, ריבוי מחקר, או ריבוי דפדוף בספרים רבים. אי אפשר להכיר את אלוהים או להתקרב אליו באמצעות ניתוח מדעי אינסופי וריבוי מחקר. הביטו בזמנים, אם תרצו. הביטו בהיקף העצום של הידע, במיליארדי הספרים, קרוב לטריליון ספרים בעולם, בכל ההיקף העצום הזה של רכוש חומרי, בזרימת הטכנולוגיה וחילופי המידע, ובהיקף התקדמותה. הביטו בכל אלה האומרים, יש לנו דת, ואנחנו מנהיגיה. כל אלה הם מה שמכונים מלומדים, עמי, מלומדים, שהרחיקו אנשים מאלוהים והשמידו אותם בשם החינוך והידע. אלוהים לא נמנע מכל עצה כדי לקרב אותנו אליו. מכיוון שזה רצונו שהעולם ידע מהי אתיופיה ומהי אתיופיות, לא נותר מאמץ שלא ניסינו כדי לגלות זאת. השתדלנו לתת לימוד רב לעם כדי שידעו מהם אתיופיה ואתיופיות. אתיופיה ואתיופיות הוא גרם לאמונה לנבוט ולצמוח בתוך רחם האתיופיות ונתן את רווח האמונה. מה אמר ישוע רב החסד לאישה השומרונית? לא זהו הזמן שתפנו פניכם לירושלים ותאבדו על פי החוק הישן ודברים כאלה. עתה הנה, באה השעה שתאבדו באמת וברוח, באמונה, הוא אמר מילה חזקה זו לאישה השומרונית כשגרם לה לתפוס את האמת. גם זה לא קרה ללא סיבה. אתיופיה ואתיופיות, אמונת איתו אחדו, עמדו איתן במשך מאות רבות נגד שערי הגיהינום שהצית השטן, ויצאו מזוקקות דרך עמידתן האיתנה באמונתן. כך כיבד אלוהים את אתיופיה ואת אתיופיות, ואפשר למסתוריה להיות חבוי בתוכה, אך להתגלות לאלה שחיפשו אותו באמונה. שימו לב, אינכם יכולים לומר לאלוהים, אני מכיר אותך, בעודכם מחניפים לו בפיכם, או הולכים בגאווה וביעירות. מההתחלה, אדם אהוב על אלוהים כדי להכירו, מטופח, מלומד ונבנה על ידי אלוהים עצמו, המוביל אותו דרך ניסיונות גדולים, נוטע את אלוהותו בליבם, ובונה ומצמיח את יסוד אמונתם. כשהם נופלים, הוא מרים אותם. כשהם נשברים, הוא מתקן אותם. כשהם גולים, הוא גולה איתם.
כשהם רעבים, הוא מאכיל אותם. כשהם עולים בטיפוס תלול, הוא לפניהם, מעודד ותומך בהם דרך המלאך שהוא שולח, מלמד אותם מה שהם צריכים ללמוד, מודיע להם על רצונו, מאפשר להם לחזק סבלנות, התמדה ואהבה, ומעל הכל, אמונה, ולהניח את תקוותם בו, ובכך מפריד אותם מהתנהגות כבני אדם גרידה ומהדרך חסרת התועלת של ההרס, דרך החושך, וגורם להם לתפוס את דרך האור, והופך אותם לאדם מושלם. זה עבור אלה שלבם חפץ בכך. שימו לב, זו הסיבה שאבותינו היו כאלה, מכיוון שהקשיבו, מכיוון שהלכו כפי שלימד אותם, מכיוון שתמך בהם כשנפלו, עודד אותם כשהיו אבודים, נתן להם, ברך אותם, תיקן אותם כשנפגעו, ריפא אותם כשהיו חולים, וחיזק אותם בכל העליות והמורדות, הוא לא בייש את האתיופיות, השם שמעל כל השמות. והוא הניח את מסתריה בתוכה. אלה שאהב היו בני מזל לקבל את כל ברכות בריתו. אלוהים, כאשר אתם עומדים איתן במידה שאתם אוהבים אותו, מצייתים לו ומאמינים בו, בעמידה איתנה זו, גם אם תעזבו את הארץ, הוא יברך את דורכם. אלוהים, שאומר, אברך עד 1000 דורות, הוא נאמן. הוא יברך את דורכם. זו משמעות הברכה. על ידי גילוי האמת, הסיבה שאנו, ילדיהם, ילדי אבותינו, נוצרנו להכיר את האמת היא כי בעמלם ובעבודתם, אלוהים רצה להושיע את הדור, ואנו קיבלנו גורל זה. עליכם לדעת זאת, שימו לב. לא תמצאו את אלוהים במכללות, באוניברסיטאות, או במוסדות פילוסופיים דמויי אמונה זרים. לא תגיעו אליו בדרך זו. כפי שראיתם היום, מלומדים לא יובילו אתכם אליו. הוא לא אמר, תכירו אותי על ידי לימוד רק עם מלומדים, מורים ודיאקונים. הוא לא אמר זאת. ראו מה נאמר בקורינתים הראשונה, האיגרת הראשונה אל הקורינתים, פרק, כפי שנאמר. מה אומרת המילה? כי דבר הצלב סקלות הוא לעובדים, אך לנו הנושעים הוא גבורת אלוהים. אתם רואים שזוהי גבורת אלוהים, ועבורנו הנושעים, מכיוון שאלוהים רצה ואפשר לנו לתפוס אמונה, הצלב הוא כוח עבורנו. הוא כוח האלוהים. אבל עבור העובדים, מהו? אם תדברו על הצלב, אם תאמרו להם, האדון הצלב כך, אינכם רואים כמה מיליארדי דורות הולכים בדרכם, צוחקים? כן. כי כתוב, אבית חכמת חכמים ובינת נבון ימסלה. לכן, אלוהים לא אמר, אני מקבל זאת, אלא, אשמיד אותה, אהפוך אותה לריקה וחסרת ערך, לא תכירו אותי על ידי חכמה. אתם רואים, ואסלה בינת נבונים. הבחנתי, חקרתי, אני חכם, הוא לא יקבל אתכם, הוא לא מכיר אתכם. היה חכם? היה סופר? היה דרשן הדור הזה? דור, הקשיבו. כל אתם המלומדים והמורים המפטפטים באומרכם, אני החוקר, המומחה, אלוהים קיים, הקשיבו. אתם מדברים על השפה, אתם מדברים על השפה מיוחדת, אתם מובילים את העם אל צוק אוי לכם. הלא השכיל אלוהים את חכמת העולם הזה? זהו דברו, כי מאחר שבחכמת אלוהים לא ידע העולם את אלוהים בחכמתו, הנה אלוהים הוא החכמה עצמה, אלוהים עצמו הוא בורא כל החוכמה. מכיוון שהעולם, העולם שהשטן עשה לקהה, לא ידע את אלוהים דרך חכמתו העצומה, מצא אלוהים לנכון להושיע את המאמינים דרך שכלות מה שהוכרז. אם אמת נאמרת לכם, ואתם מאמינים ומקבלים, זה פשוט להאמין ולקבל. אם אתם שומעים, אם אוזניכם ולבכם מקבלים, זו ישועה, להאמין זו ישועה. זהו רצונו הטוב של אלוהים. ומה לגבי הידענים והחכמים? אכן, יהודים דורשים אותות ויוונים מחפשים חכמה. האם זה לא נכון לגבי אנשי העולם הזה כיום? האם הם לא הולכים בעקבות דוגמתם? הביטו באירופה, הביטו באמריקה, הביטו באסיה, הביטו בכולם,
הם מחפשים את אלוהים דרך חכמה וידע, ודרך העדשה הזו. אך אנו מטיפים למשיח הצלוב, שהוא מכשול יהודים ושכלות לגויים, זהו מכשול לעולם כולו. זו סכלות לגויים, זה עבור כל האנשים. אך לקרואים, שימו לב, אם יהודים או יוונים, או כל גוי, המשיח הוא גבורת אלוהים וחכמת אלוהים, כי סכלות אלוהים חכמה יותר מחכמת אנוש, וחולשת אלוהים חזקה יותר מכוח אנוש, אומרת המילה. עמי, הבה נמשיך את המילה, אחים ואחיות, חשבו על מה שהייתם כשנקראתם. שקלו את קריאתכם, לא לפי חכמת אנוש, שימו לב, לא כפי שאנשים מטיפים עכשיו, באומרם זה נמצא דרך חכמה, זה נמצא דרך חכמה, אלא אלוהים בחר ברבים שאינם חכמים, רבים שאינם חזקים, רבים שאינם מצילים, רבים לא נקראו. זהו זה. הם לא נקראו ללכת בדרך זו. אבל אלוהים בחר את שכלות העולם כדי לבייש את החכמים. אתם רואים, אלוהים בחר את השכלים, אלה כמונו, העניים מהשדות. ואלוהים בחר את חולשת העולם כדי לבייש את החזקים. אתם רואים, האם הוא אומר שהוא בחר את האדירים? האם הוא אומר שהוא בחר את המלומד? האם הוא אומר שהוא בחר את זה עם הרובה? האם הוא אומר שהוא בחר את המלך? האם הוא אומר שהוא בחר באחד מאלה? הוא בחר דברים חלשים. אלוהים בחר את הדברים הנבזים, הדברים חסרי הערך שאינם, כדי לבטל את הדברים שאינם. אז, האינכם מתעוררים? מי אלה? מה הם? אתם שואלים אותנו? אנו כעת עדים טובים. אנו, אתיופיה אור העולם. מה הם אלה? מאין באו? כל כך הרבה מלומדים, כל כך הרבה אנשים חכמים, כל כך הרבה אינטלקטואלים, כל כך הרבה דיאקבונים, האומרים אני מורה, אני זה, ממלאים את התקשורת, את הארץ, את העולם, בעוד האחרים האלה, ילידי שדה, רמאים, חסרי ערך, הבלים, ויש שאף קוראים לנו משוגעים, וכן הלאה. אין דבר שהם לא קוראים לנו. אך למרות כל זאת, במי בחר אלוהים? באלה שאנו נקראים. אתם רואים, אלוהים בחר את הנבזים, כדי שאיש לא יתפאר לפני אלוהים. אך המתעלל, באדון יתעלל. זהו זה, הנה, שימו לב. מדוע נבחרו אתיופיה ואתיופיות? התשובה היא מה שראיתם למעלה, בקיצור. אלוהים כיבד את אלה שבזתם. העולם סירב להקשיב. בחישוב העולם, האדירים הם אמריקה, מה שאתם קוראים G7 או G20. הם האדירים של השטן. כל הממשלות האדירות שהשטן המליך, כולן על פני האדמה כיום, אף לא אחת מהן היא ממשלת אלוהים. אף לא אחת. הן לחלוטין ממשלות השטן שכיסו לחלוטין את הארץ. נאמר שיש 195 או 200 מדינות, כולן ילדי השטן. ורוב האנשים שבוטחים בהן ונשלטים על ידן, אפשר לומר, נאמנים לשטן. הם נכנסו לדתות שונות, קתוליות, פרוטסטנטיות, מוסלמיות, שינטואיזם, הינדואיזם, מספרים אין ספור מלאים, ומה שנותר נלקח על ידי שבטיות, ומה שנותר לאחר מכן נלכד לחלוטין על ידי צורות שונות של ידע, עבודת אלילים וחישוף. רק מעט מאוד אנשים חיים ביראת אלוהים, הולכים בדרך האמת, למשל, אתיופיה אור העולם והאמונה ההירואית של אתיופיה ותאוחדו. הם טופחו וגדלו באור בתוך רחם האתיופיות. כן, היקף ההרס שזרעתם, באומרכם אשמיד את אתיופיה, אשמיד את תאוחדו, נראה כעת. כל האומות החזקות של אמריקה, אירופה, סין והעולם כולו, יחד עם העולם הערבי כולו, בפקודת השטן, ארגנו כוח הרסני בהנהגת אבי אחרי ה-TPLF, להרוס ולפרק את אתיופיה ואת אמונת תאוחדו, והם כעת הורסים, משבשים, טובחים וטורפים את המדינה. זמנם אוזל, אך מכיוון שהם נשלחו על ידי השטן,
הם לא חזרו ממעשיהם יראים עד שנשמתם תצא. הם נשארים איתנים. הביטו, אין חיים או הנצלות על ידי נגיעה באתיופיה, באתיופיות או בתואחדו. כל המרירות שאתם רואים בעולם היא תוצאה של זה. מכיוון שהשילוש הקדוש נמצא עם אתיופיה שאתם משמידים, קרה הדבר שאתם תושמדו. בחרתם בדרככם. כל עוד כוחכם ההרסני מתמיד בהרס שלו, אתם עצמכם תושמדו ותחלו, וכוחכם ההרסני יחל על ידי אש בלתי נראית לנגד עיניכם, מתחנן למוות, והוא יובא אל קצווה. תראו זאת באתיופיה. מה אומר תהלימד 74, פסוקים 13-15? אלוהים מלכי מקדם פועל ישועות בקרב הארץ. מי הישועה? אתיופיה. עבורכם המושחתים, האבודים, החולים והאחוזים בדיבוק השטן, אתיופיות היא תרופתכם. התאה פוררתה בעזך, ים שיברתיה ראשי תנינים על המים. שימו לב, אתם ילדי השטן, אתם ילדי הנחש הקדמון, אתם הנמצאים בכל העולם, אתם תשברו, אתם תושמדו, זהו הדבר. התאה פוררתה בעזך, ים שיברתיה ראשי תנינים על המים, אומרת המילה. גם אתם, התאה ריצצתיה ראשי לוויתן, כלומר, תרצצו אותם, תשמידו אותם. אתם רואים, עבור אנשי אתיופיה? עבור אנשי אתיופיה, עבור אלה ששמרו על האתיופיות, שמרו על התאחדו, שבוטחים באלוהים, שיודעים את רצונו, הוא נתן להם את מזונם. במותכם ובהשמדתכם, אתיופיה, אתיופיות ינצחו, ימצאו את שלומם, וימלכו בתחייה. התאה וקעתיה מעיין ונחל התאה הובשתי הנערות איתן, אומרת המילה, תמצאו זאת בתעלים לדוד. לכן, עמי, אתיופיות, אתיופיה, אמונת התאחדו מאוחדות, שזורות, בלתי נפרדות, אצבעות או ידיים הרסניות, משמידות של אלוהים נגד המתנגדים להן. ביזיתם, זלזלתם, ולא קיבלתם את המילים החזקות האלה. אתם תושמדו, תימדו במידתם. הקשיבו למילים חזקות אלה היום, כי הן קובעות את גורלכם. אתיופיה היא ארץ שבה תהילת השילוש הקדוש מתגלה ומעוללת. אתיופיה היא נחלתה של הבתולה מרים. אתיופיה היא אור העולם. אתיופיה היא שליטת העולם. האם קיבלתם זאת? לא. האם אתם יודעים זאת? אינכם יודעים. האם ביזיתם זאת? הלא כן? כן. איננו אומרים זאת עכשיו כדי שתשמעו את האמת הזו, אלא רק כדי שתדעו באיזו סיבה נשפטתם. הנושא ארוך. אם תהיה הזדמנות בעתיד, נשוב אליו. הכנו נושאים קשורים אחרים להיום. אך עמי, כפי שהוחלט בהקדמה לדחות את חשיפת ההחלטה, באה עלינו פקודה חדשה במהלך ההכנה וההקלטה הזו, ולכן המשכנו לסכם את הלימוד. אם ירצה השם בעתיד, נמשיך את הלימוד, אך נראה שהזמן אזל, וההחלטה כבדה מאוד. היא כבדה יותר ממה ששמענו עד כה. כפי שאמרנו לכם לעתים קרובות, אנו, בעודנו חושפים את מה שאלוהים החליט, לפעמים, בגלל האהבה שאלוהים נטע בלבנו לאנשים כדי שיבשו, שברנו את ההחלטה ובכינו בסבלנות, חזרו עכשיו, בואו עכשיו, התחרטו. פעמים רבות, פתחנו את מה שסגרנו, ואנו עצמנו ננזפנו על כך, שילמנו מחיר יקר. הגענו לשעה זו. אך היום, זה לא עוד. זו החלטה חזקה וכבדה מאוד. אמרנו לעתים קרובות שהעולם תחת משפט. הסימנים התגשמו גם הם על פי המסר. אך האם הדור שם לב? האם הקשיב? לא. הסברנו שוב ושוב על תיבת אמונתנו. קראנו לחזרה בתשובה כמו נחה. פעמים רבות כופפנו את מילתנו, אמרנו שוב ושוב חזרו, ובואו פנימה. היום לא יכולנו לשאת זאת, זעקנו, ובמקום זאת, בוז ולג שלטו. לכן, הקשיבו, צאצאי אדם.
היום, בהתבסס על ההחלטה שבה מצוואות, בהתבסס על החלטה ופקודה קפדנית שניתנה על ידי השילוש הקדוש, גם אנו לא נעקוף החלטה ופקודה זו ולו באינץ' אחד. זה מה שאתם קוראים קו אדום. בהתבסס על ההחלטה והפקודה, הנה, אנו חושפים לכם. העולם ילך לקראת תיאור מוחלט, בהיותו נשרף באש, נהרס וגאובה, כפי שמעולם לא שמע או ראה. השופר האחרון נשמע. זהו זה, הקשיבו, צאצאי אדם. השופר האחרון נשמע. כלכם, הן בתוך ומחוץ לכנסיית איתו אחדו, במיוחד הקשישים, האימהות, והמבוגרים הצעירים ששילמו חיים ארוכים עבור אמונת איתו אחדו שלכם, שאותם קראנו עד כה, אנא מהרו להחליט. צאו מקרב אלה שהתוארו על ידי חרטה. השתמשו בחרטה, צאו במהירות. צאו במהירות בחרטה ונפלו לפני אלוהים. מהרו, זהו זה. יש לכם הזדמנות רק עד 7 ביולי, 2017 בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי, 2025 בלוח השנה הגרגוריאני, בלבד, אני חוזר, יש לכם הזדמנות רק עד 7 ביולי, 2017 בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי, 2025 בלוח השנה הגרגוריאני. לאחר אותו יום, עד שממשלת אתיופיה, אור העולם, תיקח את השליטה על העולם מאלוהיה, מאלוהי אברהם, מאדון ישוע רב החסד, מאמנו הבתולה, ועד שתינתן פקודה מאושרת חדשה, הכל יוחלט להיסגר, והמסע לקראת ביצוע העונש ימשיך, זה נגמר. ממשלת אתיופיה, אור העולם, גרמה למשפחותיה האמיתיות, משפחות אתיופיה, אור העולם, הנמצאות בחיקה, הנמצאות בכנות, בטוב לב ובענב, בין אם רחוקות או קרובות, אפילו אלה שבמנזריהן, להשתתף, להיכנס, ולצאת לדרך בתיבת אתיופיה, אור העולם באחדות רוחנית, וסוגרת אותה לחלוטין פנימית וחיצונית על ידי השילוש הקדוש. אנו מודיעים לכם בתוקף שהזמן עד 7 ביולי, 2017 בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי, 2025 בלוח השנה הגרגוריאני, הוא זהב, ובאמת ניתן לומר כי האמירה הם חמקו ונמלטו נכנסה לתוקף. אכן, בדיוק כמו אדם הרץ במרתון האחרון, אם ראיתם אחד, שואף את נשימתו האחרונה כדי להימלט ולהיכנס כאשר נותר מעט כדי לסיים את 42 הקילומטרים האחרונים. בדומה, אנו מאשרים בתוקף שזהו הזמן עבורכם להימלט על ידי שאיפת נשימתכם האחרונה. זהו זה. למשפחותינו, האנשים האדיבים, העדינים, הענבים של אתיופיה, אור העולם, נאמר לכם מראש לעשות כל מה שצריך. שמעתם זאת, אם נותר משהו, השלימו אותו בתוך היום הנותר. סיימו את מה שאתם אומרים שנשאר, מה שנשאר, מה שנשאר. למשפחותינו בחול, בקשו מהבתולה ומאדון ישוע להקל עליכם להחליט במהירות. מה עלינו להחליט? מה עלינו לעשות? האם עלינו להישאר כאן? האם עלינו ללכת? התייעצו בכל המלואים. קחו תקופת תפילה של 7 ימים והציגו עניין זה במהירות, ואלוהים ייתן לכם תשובה. פעלו באמונה כפי שיעצו לכם, כרגיל. אם יאמר לכם להישאר, תישארו. אם יאמר לכם לעזוב, אז תעזבו. אנו מאשרים היום שאחרי 7 ביולי, 2017 בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי, 2025 בלוח השנה הגרגוריאני, לא תהיה קריאה לחזרה בתשובה שתשודר מאתיופיה אור העולם, ואם תהיה הוראה כלשהי, זה יהיה רק אם המצב יאפשר זאת. פירוש הדבר, כל עוד קיימים אמצעי התקשורת. כל עוד יש פרצה להוראה, נספק הוראה כדי לנחם את משפחותינו, לייעוץ, להודיה ולכל דבר. אך לא נשדר בואו והתחרטו, בואו וחזרו. לאחר שיסגר, לאחר שהתיבה תיסגר, לאחר שהכל יסתיים, כאשר המוות תטה את אנשי מצרים עם משה, משה אכן הודה לאלוהים עם הדלת סגורה וחגג את חג המצות. הוא היה חוגג. לא נעשה דבר שונה מזה.
כל מה שיקרה אחרי 7 ביולי 2017 בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי 2025 בלוח השנה הגרגוריאני, כפי שאושר והוכרז בהודעה 9, הצו ייושם במלואו. הוא ייושם במלואו. הקשיבו היטב. הצו ייושם במלואו, זה המוזכר בהודעה 9. מכיוון שאתיופיה חייבת להשתחרר תחילה, הפעולה הננקטת נגד אתיופיה תהיה תטו קשה, מדכא וחסר רחמים ביותר. ואנו נראה את סופה של הממשלה הזו בעינינו. מעתה ואילך, לא יהיו עוד חיים בפשרה. זהו זה. הבעיה והסבל הנוכחיים במדינה היו עונש ותוכחה מדודים שנועדו לעבודים להתחרט, לאלה שלא הבינו אותנו להבין, ולכל מי שהתפאר בידע הגשמי, באושר, בכסף, בכוח ובנשק להבין את חוסר התוחלת שלהם ולהתחרט. מה שקרה, קרה, אלה שהשתמשו בו, השתמשו בו, הם נכנסו לפני הקציר. אלה שנשפטו וכבר היו שקועים בפשעים וחטאים שאינם ראויים לרחמים, משפטם עקב אחריהם ללא נמנום והמשיך. לכן, גם אם היו ניתנות להם 1000 שנים, הם לא היו חוזרים, ולכן העבודה למענם הפכה לחסרת תועלת. זה נגמר. תוכלו למצוא במסר של יוחנן את מה שכתב השליח יוחנן. איני מבקש רחמים על חטא המוביל למוות, זה על חטא שאינו מוביל למוות. לכן, אחרי 7 ביולי 2017 בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי 2025 בלוח השנה הגרגוריאני, בכל יום ובכל עת שאלוהים יודע, כמתואר במסריו, חמתו תשפך והצו יאושם. מה שנועד ימשיך עד שיתגשם. התתו יוכפל מ7 פעמים, עד 77 פעמים, עד שכל העולם יישלט על ידי ממשלת אתיופיה אור העולם. מיליונים בודדים, או כמה מיליוני אנשים עשויים להישאר, או שהם עשויים לא להישאר. זו החלטת אלוהים. אך המסקנה תהיה רק כאשר ממשלת אתיופיה, אור העולם, תאושר מעשית כשליטת העולם. שימו לב. כל מדינה, או אם שאינו תחת ממשלת אתיופיה אור העולם, שלא הכפיף עצמו לסמכותה ולשלונה, יחווה סבל מוגבר, ומקל אחרון ייפול עליו עד שיתועטה לחלוטין ויהפוך לארץ ריקה, והוא לא ירוויח דבר. לא יימצא פתרון כלל על ידי כניעה. וכניעה יכולה להיעשות רק על ידי תחנונים. על ידי בכי, בכי רם. על ידי קריאה וזחילה. אתם מתחננים על ידי הזלת דמעות של דם. לבסוף, מה שאנו מפצירים בכם לא לשכוח ולהניח את מילות הברית החזקות שלנו, את דגלנו, בבתיכם ובמנזריכם. ננסה למסור את מה שיעצו למשפחותינו. אך לשאר האנשים, אין לנו מה לומר. נפגוש בגלוי רק כשנצא מתיבת אמונתנו, כשהמגפה והתתו יסתיימו, ואלוהים יאמר לנו, צאו, זה להשחר. זאת תהיה ההתחלה והשחר של עידן התחייה. יהי רצון שהאדון ישוע רב החסד ועמנו הבתולה יחזקו ויגנו עליכם. יהי רצון שיחזקו אתכם בכל. חזקו, עמי. הודו לאלוהים שהביא אתכם לכאן, לעמכם, לכל המלאכים, לכל אבותיכם הקדושים, וישארו איתנים במנזריכם בכל מקום שאלוהים אומר לכם לחיות ולהישאר. אתם מסומנים. אתם חתומים לזמן טוב. לפני שמשה לקח את עם ישראל והחל את המסע לחירות, כאשר המוות תטה את פרע גאוותן ועקשן ואת עם מצרים עם כל רכושם, צבם ומקנם, עם ישראל נשאר סגור בבתיו, סגר את דלתותיו, וחיכה לזמן, הילל את אלוהיו וחגג את חג המצות. לאחר שהתגשם, אלוהים רומם אותם לפני אויביהם, הפך את כל אויביהם לאבק, והם נעו בתהילה במסע לחירות. זהו זה. זה מה שקרה היום. זה מה שקרה היום. כל ממשלה, או אם ברחבי העולם, לבן או שחור, ערבי או אסיאתי, או לטיני, בקיצור, שלא יהיה תחת ממשלת אתיופיה אור העולם, שלא ייכנע, שלא ייתן את ידו, שלא יהפוך למה שצווה להיות, יושמד ויתועטה לחלוטין. כל עם שיסרב להיכנע,
כל ממשלה שעומדת בטענה להוביל את עמה, ההזדמנות הנותרת לה להציל את נשמתה, אפילו שארית, חייבת להשתדל על ידי תחנונים, קריאה, קבלת הכוח, הבוראות, ועלותו של אלוהים, אמונה בבתולה, ונתינת ידה לממשלת אתיופיה אור העולם. היא חייבת להשתדל, להזיל דמעות, לזחול, להזיל דם, והיא תמשיך, והיא תיכנע רק לאחר שתראה את איסורי. מצב זה יהיה חמור ברחבי העולם ובארצנו, אתיופיה. אתם זוכרים מה אומר הצו בהודעה 9, זה יועיל לכל עם או ממשלה לבחון אותו היטב מעתה ואילך. יהי השילוש הקדוש מעולל. יהי האדון ישוע רב החסד מעולל. תהי עמנו, קודש הכבודשים הבתולה, מלכה בשמיים ובארץ, מעוללת. יהיו המלאכים הקדושים מעוללים. יהיו אבותינו הקדושים מעוללים. תודה לאל. בשעה האחרונה זו, יהיו המלאכים הקדושים וצבאותיהם, הערוכים לקרב למילוי רצון אלוהים ופקודתו, מעוללים על פי דרגותיהם. עם מילה חזקה זו של אלוהים, אנו מסכמים את הצהרתנו, החלטתנו ולימודנו להיום. לכן, עמי, משפחות אתיופיה אור העולם, אנשים אדיבים, עדינים, הנאום, יהי רצון שאלוהים יגן עליכם בכל מקום שתהיו. פעמים רבות, האזהרות שאנו נותנים, ההצהרות והעצות שאנו מספקים, ולפעמים אפילו החלטותינו, כאשר מתגלות, נעשות מתוך מחשבה שאנשים יתחרטו לפני בו האסונות, יתאספו תחת כנפי אלוהים, ויחזרו מדרכם העבודה, בעודנו ממלאים את האמון שאלוהים נתן לנו, על ידי הכרזת החלטות שונות בהצהרותינו. לפעמים מוכרז מועד אחרון, שמתחיל באחרי יום זה, תבוא צרה, אז יתחרטו במהירות. איננו יודעים באיזו צורה תבוא הצרה הקרובה, או כיצד היא תתבטא, אנו רק מעבירים זאת. ובאותו זמן, זה היה זמן שבו השתדלנו שאנשים יתחרטו והתפייסו עם אלוהים. וכאשר מילה זו נאמרת שוב ושוב בעוד אלה שהתחרטו הולכים בטוב, ברור שלעיתים קרובות זה הופך לאתגר עבור אלה המחכים לזמן בתקווה, ועומד נגד מצפונם. מה שלא קרה, אתם האנשים האדיבים והענבים, משפחות אלוהים האמיתיות, ילדי הבתולה, אנא שימו לב וראו. אתם אליי תקווה לעבור לעידן הטוב. אתם מחכים, לאחר שהאמנתם בתקווה שאלוהים נתן לכם, במה שאמר, לאחר שהתחרטתם, הזלתם דמעותיכם לפני אלוהים בכל כוחכם, והכנתם את עצמכם להציל את עצמכם, את משפחותיכם, ואת כל אלה שאתם אוהבים. זה טוב. עכשיו, חשבו על האנשים שיפלו, חשבו על האנשים שישארו. כי תחושת אחריות, האחריות שאלוהים נתן לכם, אותם אנשים שיגבעו, גם אם יגבעו, הם בני אדם כמונו. קחו בחשבון שיש אנשים סביבכם שאתם מכירים, שאיתם אתם מתקשרים, ושאותם אתם חושבים עליהם, שאינם מאמינים כמוכם אך לפעמים הולכים אתכם, גם הם יגבעו. וכשאתם רואים את חורבנם בדמיונכם, את אחרון הבא, כל מה שמדאיג אתכם. אתם אנושיים, והאמונה שאלוהים נטע בלבכם אתם רואים, אמונה, תקווה ואהבה, אותה אהבה מאלצת אתכם לטעות. מה אם הם היו ניצלים? אתם מייעצים, אתם משתדלים, אתם מנסים דברים רבים, אך הם לא מקשיבים לכם. כפי שאמרתי לכם, לעתים קרובות אנו מחזירים את המילה ליסודה, פותחים את הדלת, ועוברים לומר בבקשה, להתחנן, כי המצב הזה מדאיג אותנו, והמצב הזה ממשיך לעלות בליבנו ומטריד אותנו. כי אנו יודעים את חורבנם, וכי ראינו כל מה שאלוהים אמר לנו בפירוט, וכי זה מזעזע מאוד, לעתים קרובות יעצנו והזכרנו, ביקשנו מאלוהים סליחה שוב לא לכעוס, ביקשנו רחמים, באומרנו, מה אם אפילו נשמה או שתיים מסוימות ינצלו, תן לפרצה להיפתח, בדיוק כפי שאתם זוכרים את אברהם מתווכח, כאשר אלוהים אמר, אבקר בסדום, חורבנה הגיע לשמיים, היא ראה ועמד ללכת. מה הוא עשה? מה הוא עשה? אלוהים החליט. הוא עמד להשמיד את סדום. מה עשה אברהם? עמי?
הוא נפל לפני אלוהי ואמר, יש לי שאלה אחת, אלוהי, אנא הקשב לי. אלוהים עצר לפני שהמשיך, ומכיוון שאהב מאוד את משרתו, החל להקשיב. אברהם, נופל לפניו, אמר, אל תכעס עליי, וסלח לי, אם ישנם 50 צדיקים, האם תשמיד גם אותם? לא אשמיד. עכשיו שהתחלתי להתווכח איתך, מה אם יהיו 40? גם אם יהיו 40, לא אשמיד. אלוהי, אנא סלח לי. הוא נפל שוב ושאל, מה אם יהיו 30? גם אם יהיו 30, לא אשמיד. וכן הלאה, הוא הגיע ל5 ואמר, אלוהי, תן לי לדבר פעם אחרונה, אם יהיו אפילו 5 צדיקים, לא תחסוך? אם יהיו 5 צדיקים, אחסוך. אתם רואים? מדוע התווכח אברהם כך? מדוע? האם זה היה כי אלוהים לא ידע? האם זה היה כי הוא לא הבין? לא. אך אלוהים יודע את לב כל אדם. אברהם אינו יודע את לב האדם במידת הבנתו. אך כאדם, כשהוא רואה אנשים, הוא אוהב ומחבב אותם. זהו לב האהבה שאלוהי נטע בליבו וחיזק בליבו הפשוט. זהו זה. לכן, הוא התווכח עם אלוהים, התחנן, בבקשה. פתחנו שוב ושוב את הדלת הנובעת מתחושה זו של אברהם, כדי שאנשים ינצלו, ולא בגלל שלא הצטערנו על האנשים שפגעו באלוהים. לכן, פתיחה וסגירה חוזרת ונשנית של הדלת, קריאה לחזרה בתשובה, כל המצב הזה העציב את כל משפחותינו. אלה שהבינו אותנו לעומק, באמונתם ולקחו זמן רב לתפוס את עומק אהבת אלוהים עשויים להבין זאת. אך האנשים העדינים והאדיבים שעדיין בתחילת הדרך עשויים להתאכזב, ולשאול מדוע הוא אומר זאת? מדוע הם אומרים זאת, אך ככל שהם יתקדמו ויבינו, מסתורין זה יתבהר להם. עם זאת, אמי, זו הפעם האחרונה. מעתה ואילך, אין דבר שיפתח על ידינו. אחרי זה, אין דרך, אין פרצה, אין מחשבה, אין תוכנית עבורנו לקרוא, בואו שוב, התחרטו, זה נסגר על ידי אלוהים. ציוו עלינו, סגרו את התיבה מבפנים, זהו זה, ציוו עלינו. בדיוק כפי שנסיים לסגור, 7 ביולי 2017 בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי 2025 בלוח השנה הגרגוריאני, הוא סופנו. אלוהים יפעל באופן דומה, בדיוק כפי שעשה לנח, ויסגור מבחוץ. אחרי אותו יום, עמי, אני חוזר אליכם שוב, לא תשמעו את קולנו קורא לחזרה בתשובה. אם תהיה פרצה כלשהי, מה שתשמעו יהיה לחיזוק משפחותינו, להודיע יחד, ללמוד מה שאנו צריכים ללמוד, לייעץ לעצמנו לא ליפול לטעויות מסוימות, וכן הלאה. אך לא תהיה קריאה לחזרה בתשובה לאף אחד מחוץ למשפחתנו. בואו, התחרטו, בואו, התאספו, בואו שוב, היכנסו לתיבת האמונה, זה לא, לא, לא. זה נגמר. עמי, זה נגמר. העליתי זאת שוב כדי שתתפסו את הנקודה העיקרית. הבה נלך אל המילה. אמרנו שנסכם עם המילה. מדברים פרק כי, החל מפסוק 8, אנו מוצאים מילה חזקה כזו. כך הוא אומר, ושמרתם את כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום למען תחזקו, ובאתם וירשתם את הארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה. ולמען תאריכו ימים על האדמה אשר נשבע האבה לאבותיכם לתת להם ולזרם ארץ זבת חלב ודבש. אתם רואים, הגענו לדלת, ונכללנו בתיבת האמונה, היא עומדת להיסגר, לא נותרו 2 או 3. לאחר מכן, היא סגורה. חרון גדול, מגפה גדולה, הרס גדול יישפכו על הארץ. אלוהים יעשה הכל כפי שהוא אומר, והוא ימסור את הארץ לאנשיו הנותרים, לעם שהבטיח, לעם שעד לתחייה, והוא יגרום להם להיכנס לארץ ההיא זבת חלב ודבש. לכן, מילה זו חייבת לעמוד איתנה בלבכם. הארץ שאתם נכנסים לרשתה אינה כמו ארץ מצרים.
שממנה יצאתם, שם זרעתם את זרעכם כמו בגן והשקיתם אותו ברגליכם. אבל הארץ אשר אתם עוברים לרשתה היא ארץ הרים ובקעות. היא שותה מים מגשם השמיים. היא ארץ אשר אלוהיך, האדון, דורש אותה. זו הנקודה החשובה ביותר, עמי. היא ארץ אשר אלוהיך, האדון, דורש אותה. מראשית השנה ועד אחרית שנה, אינה אלוהיך, האדון, תמיד בא. זה מה שקרה בעידן התחייה. האם הקשבתם, עמי? כן. זה מה שקרה. זו ארץ שדורשים אותה תמיד. זה מה שעידן התחייה אומר. אתם רואים, עין אלוהים תמיד אליה, תמיד, באהבה ובברכה. אין דבר שנקרא להישאר מאחור. בעידן התחייה, עמי, משפחות אלוהים, עוד לפני שהם מדברים, כשהם רק חושבים בליבם, תבוא תשובה. אמרנו לכם זאת שוב ושוב בכל המסרים. זה יקרה גם שאם תשמעו בכל מצוותי אשר אני מצווה אתכם היום, לאהוב את אלוהיכם, האדון, בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי מטר ארצכם בעתו, יורה ומלקוש, ואספת דגנך ותרייך ויצורך. ונתתי עשב בשדך לי ואימתך, ואכלת ושבת. ישמרו לכם פן יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, וחרה אף יאבה בכם ועצרת השמיים ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר יאבה נותן לכם. היזהרו. זה הדבר החשוב ביותר, עמי. אז הגעתם. זהו זה, שמרו על עץ הזו. לאט, רגלכם נכנסת. לאט, אלוהים מקרב אתכם לאור ההוא. תגיעו מבלי לדעת. האם זה קרה? האם עלה השחר? אלוהים יביא את הזמן שתאמרו זאת במהירות רבה. כאשר צרה תכסה את הארץ ואתם תהיו במנזריכם, מכיוון שאין דבר שתוכלו לראות, אתם עשויים לחשוב הרבה ולומר, מה יקרה? מה ייווצר? מה קרה לעולם? או, איזו צרה, אך זה חייב לקרות, זה יקרה. אך בעודכם היכן שאתם, עליכם להודות לאלוהים. לכן, שימו את הדברים האלה בלבבכם ובנפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לטוטפות בין עיניכם. ולמדתם אותם את בניכם, לדבר בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה, אשר נשבע אל אבותיכם לתת להם, כימי השמיים על הארץ. אם תשמרו בקפידה ותעשו את כל המצוות שאני מצווה אתכם היום, לאהוב את אלוהיכם, האדון, וללכת בכל דרכיו ולדבוק בו, אז אלוהים יגרש את כל הגויים האלה מלפניכם. ואתם תרשו גויים גדולים וחזקים מכם. זהו זה, אנשי אלוהים ירשו, אתיופיה תשלוט ותרש את העולם. ממשלת אתיופיה, אור העולם, תהיה במקומה. כל מקום אשר תדרך כף רגלכם בו לכם יהיה. גבולכם יתפשט מהמדבר והלבנון, מהנהר הגדול, נהר פרת, עד הים המערבי. איש לא יוכל לעמוד נגדכם. אלוהיכם, האדון, כפי שדיבר אליכם, ישים את אימתכם ופחדכם על כל הארץ אשר תדרכו בה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצות אף יאבה אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצות אף יאבה אלוהיכם, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום כאשר תיכנסו לארץ, תשימו את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. הלא מה בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ יחנני היושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלוני מורה, אתם עתידים לחצות את הירדן לרשת את הארץ אשר יהוא אלוהיכם נותן לכם, וירשתם אותה וישבתם בה. ושמרתם לעשות את כל החוקים והמשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. לכן, זכרו את היום הזה, עמי.
הסיבה שהובלתי אתכם למילה זו היא שברגע שנכנסתם והגעתם בקלות, לאחר שתראו את עבודת הישועה של אלוהים, והוא ימלא את ההבטחה שנתן לכם, עליכם לחיות על ידי נטיעת כל המצוות הללו שנתן לכם בלבכם. כי אלוהיכם, האדון, הוא אלקנה, כן, היזהרו לא להכיסו. מילה חזקה אחרת של אלוהים היא תעלים כך, 118 לדוד. לכן, מעתה ואילך, כלכם, משפחות אתיופיה אור העולם, אנשים אדיבים, עדינים, הנאום, זה מה שעליכם לעשות כאשר זרם הצרה יתחיל בעודכם במנזריכם. זה להודות לאלוהים. בדיוק כמו משה, כאשר קלה את משפחתו בביתו וחגג את חג המצות, הודה לאלוהים, והעם עשה כן. הודו לאהבה, כי טוב כי לעולם חסדבו, אומרת המילה. יאמר נא ישראל, כי לעולם חסדבו. יאמרו נא בית אהרון, כי לעולם חסדבו. יאמרו נא יראי אהבה, כי לעולם חסדבו. מן המצר קראתי, יענני ומרחביה. יהבה לי לא יראה מה יעשה לי אדם, יהבה לי בעוזרי ואני אראה בשונאי, טוב לחסות ביהבה מבטוח באדם, טוב לחסות ביהבה מבטוח בנדיבים. קל גבוים סבבוני בשם יהבה כי ימילם, סבוני גם סבבוני בשם יהבה כי ימילם, סבוני כדבורים דואקו כאש קוצים בשם יהבה כי ימילם, דחוד החיתני לי נפול ויהבה עזרני, עזי וזמרת יה ואילי לישועה, כל רינה וישועה בעולי צדיקים. זהו זה, המכל רינה וישועה בעולי צדיקים ימין יהבה עושה חיל. ימין יהבה רוממה, ימין יהבה עושה חיל, לא אמות כי אחיה ואספר מה. עשיה. יסור ישרניה ולמוות לא נתנני, פיתחו לי שערי צדק אבו ומודיה. זה השער ליהבה צדיקים יבואו בו. עודך כי הניתני ותהי לי לישועה, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, מעת יהבה הייתה זאת, היא נפלט בינינו. זה היום עשה יהבה נגילה ונשמחה בו. ענה יהבה, הושיעה נא, ענה יהבה הצליחנה, ברוך הבא בשם יהבה ברחנוכם מבית יהבה. אל יהבה וירא לנו, אל יהבה וירא לנו יסרו חג באבותים עד קרנות המזבח. אל יתעה ועודך אלוהי ארוממך. עודך כי הניתני ותהי לי לישוע, הודו להבה כי טוב כי לעולם חסדבו. לכן, עמי, שמעתם את המילה החזקה משני צידי המילה החזקה זו. יהי רצון שאלוהים יברך אתכם. יהי רצון שאלוהים יעזור ויחזק אתכם. אז עכשיו התאספתם לתיבת אמונתכם. עשו הכל כפי שיצאו לכם בכל מקום שאתם נמצאים. שוב, מעתה ואילך, מלבד הוראה, ואני חוזר, מלבד הוראה, מלבד ייעוץ, ומלבד לספר לכם מה שאתם צריכים לדעת כדי להלל יחד את אלוהים. לא נעלה שום דבר אחר. עניין החזרה בתשובה נגמר, הוא סגור וחתום. זהו זה. אולי אם תזכרו מתי ההצהרה הראשונה שוחררה, זה היה חייב להיות ביולי, ב7 ביולי בלוח השנה האתיופי, 14 ביולי בלוח השנה הגרגוריאני. אז, על ידי שילוש הקדוש, הכל נסגר. זה אומר שזה סוכם. מה שיפתח, אם כן, הוא בזמן שאלוהים ירצה. ואנו נצא מתיבת אמונתנו רק שהוא יאמר, צאו, ילדי, זהו זה, זה להשחר, הנה, הארץ תאורה, צאו אל האור הזה. אז נראה הכל באור. ונלל את אלוהים, זורחים בבהירות, באותו זמן. יהי רצונו הטוב שאלוהים ישמור עלינו, יקיים אותנו לעמוד איתן בסבלנות ובתקווה, יחזק אותנו באהבה זה לזה, ויאפשר לנו להגיע לכך. יהי שם עמנו, שעמלה למעננו, מהולל. יהי רצון שכל המלאכים הקדושים, שעזרו לנו, יקבלו שבח. זכרו את אלוהים, שנתן לנו את כל ההזדמנות הזו, שבחר אתכם מכל האנשים ואסף אתכם, ונתן לכם את תהילת הבנות, גם כשהייתם באבק מבלי דעת, חטאתם ופגעתם בו, הוא אמר, אני אוהב אתכם, זכרו. אלוהים קורא לכם ילדי, חזקו, אל תפחדו, אל תהיו מבועלים. כי מה שעתיד לבוא הוא דבר חמור ועצום ביותר, אז אל תהיו מבועלים.
אתם עשויים לשמוע כל מיני צעקות והמולה, אך אל תהיו מבוהלים, מה שאמור לקרות יקרה. יהי רצון שאלוהים יברך אתכם. תודה לכם על ההקשבה לי. אמן. מסר זה שודר ב-21 ביוני 2017 בלוח השנה האתיופי, המקביל ל-28 ביוני 2025 בלוח השנה הגרגוריאני. ነገሥተ